שלום, שמי קובי בן אליעזר ואני לפני כארבע שנים לקיתי בהפסקת שמיעה פתאומית. ההפסקה קרתה באוזן ימין ובעקבותיה הושפזתי בבית חולים. תוך כדי האשפוז התחילו להופיע התקפים של סחרחורות מאוד קשות שהיו מלוות בהקאות. לאחר שהשתחררתי, ההתקפים נמשכו לאורך כשלוש שנים נוספות, וההתקפים היו בצורה מאוד קשה. הם גרמו לי לצורך להיות מרותק למיטה, לפעמים לימים, לפעמים לשעות, והריתוק הזה אמר שאני ממש לא יכול לרדת מהמיטה, אפילו לשירותים כמעט ולא יכולתי לרדת. וגם תקופה שבין ההתקפים סבלתי מחוסר יציבות וסבלתי מלחץ רציני באוזן וסבלתי מכאבי ראש וראש לא נקי קראתי לזה, וזה המצב. במהלך התקופה הזאת נבדקתי על ידי בכירי רופאים לנושא אף אוזן וגרון, ועברתי אצל כולם או אצל כל אחד את כל הבדיקות האפשריות, ואחריהן נאמר לי בגדול שזה כפי הנראה מניאר, למרות שלא כל הסימפטומים היו זהים, אבל ההתקפים היו של מניאר קשה. והרופאים, כל אחד בתורו, בסוף הטיפול אמר לי שאין ביכולתו להמשיך ולטפל בי, אין ביכולתו לעזור לי, ועליי להסתגל למצב ולהמשיך לחיות איתו. ואז לפני כשנה בערך הגעתי לדוקטור שמש, שגם הוא עשה לי סדרה של בדיקות שהיו בדיקות אחרות שונות מכל אלה שנעשו לי קודם, ובתום הבדיקות האלה כשהגיעו התוצאות הרופא התחיל בטיפול התרופתי שלו. אני היום 11 חודשים מאז התחלת הטיפול הרפואי התרופתי, ואני חייב לומר שישנה הקלה ניכרת בנושא של הסחרחורות ובהרגשה הכללית. עדיין קיימים חוסר רציבות ולחץ רציני באוזן, וגם לפעמים חוסר ניקיון בראש, אני קורא לזה, אבל אני עדיין ממשיך בטיפול ומקווה שבהמשך תהיה החלמה מלאה ואוכל לחזור לחיים תקינים ורגילים באופן מלא. תודה.